כמה תנא ביום נותן סרטון שלא כזה קשור לקלאש רויאל, אבל אפשר לומר שכן. כמו שתדעו, לא שלי יונתן, אם תסתכלו בתגובות בסרטון תרגום מדיטקט, ככה תסתכלו, אבל לצערי הרב בתגובות אומרים, יש עכשיו סרטון הקלאש רויאל ומשחקים ובשלו, אני לא יכול. חשבנו שאני צריך שהטאבלט שזה לא מתאים לגרסה, וזה מה שרציתי לשאול אתכם, שאם מקטינים גרסה, כל האפליקציות שלכם נשמרים, ואם הם מחקו, נגיד היית בארנה 5 בקלאש רויאל, אז שובר לך את הארנה 5? זו השאלה שרציתי לשאול אתכם. אז עכשיו לקטע שהכי שהוא היה צריך להיות על הסרטון לפני זה, פתחתי קלאן חדש לערוץ, קוראים לו כולנו יחד מלכים. הסמל זה ברק, וברק ובצד אחד יש שחור ובצד אחד יש אדם. אני מקווה שתצטרפו אליו. טוב, אז יאללה ביי.